בשיח הציבורי המתנהל בתקופת בחירות יש מי שבוחרים להעלות את בתי המשפט על ראש שמחתם ולטעון בלהט כי הם אחד הנושאים המרכזיים הטעונים טיפול במרכאות. אכן, כל מערכת ראוי לה שתבדוק את עצמה ותחתור תמיד לתיקון הטעון תיקון. אך אילו נשאל, אורח לרגע בארצנו, מי היא ואיזו היא הרשות הטעונה תיקון וטיפול דחופים במיוחד, אינני בטוחה כלל וכלל שהיה מצביע על הרשות השופטת. אדרבה, בתוך הכאוס הפוליטי וחוסר היציבות השלטונית המלווים את חיינו כבר עת ארוכה, אני מרשה לעצמי לומר כי למרות הניסיונות החוזרים ונשנים להרעיד את האדמה תחת רגלינו, הרשות השופטת מהווה אי של יציבות ומרחב לשיח ראוי, ממלכתי ומכבד. ולכל מי שמתעקש לעשות הון פוליטי על גבינו, הייתי מציעה להביט תחילה אל תוך ביתו פנימה. יש להותיר את מערכת בתי המשפט מחוץ למשחק הפוליטי, כי הניסיונות לגרור אותה ואת שופטיה אל השדה הפוליטי הם מסוכנים. ניסיונות אלה חותרים תחת העצמאות ואי התלות של הרשות השופטת, עקרונות שהם נשמת אפה ובהם מחויבים כל שופטת וכל שופט. הביטוי לכך ניתן בסעיף 2 לחוק יסוד השפיטה, הקובע כי בענייני שפיטה אין מרות על מי שבידו סמכות שפיטה זולת מרותו של הדין, וכן בסעיפים 5ב וג' לכללי אתיקה לשופטים הקובעים במילוי תפקידו אין שופט תלוי באיש, שופט לא יגור מפני איש ולא יושפע במילוי תפקידו על ידי דעת קהל, חשש מפני ביקורת או רצון לשאת חן. עקרונות חשובים אלה של עצמאות ואי תלות ראויים כי נזכירם במעמד מיוחד זה, וכן ראוי כי נשוב ונשנן אותם לעצמנו בכל עת על מנת לשמר את אמון הציבור ברשות השופטת. שופטות ושופטים יקרים, על כתפי מערכת בתי המשפט, משורת הרשמים ועד שופטי בית המשפט העליון, מוטל מסע עצום ורב, אך כולנו נושאים אותו באהבה ומתוך תחושת מחויבות עמוקה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, כפי שהצהרתם היום.